מה קורה שמישהו מטלפן לפעם ראשונה ויש לה את זה של אם עושה את ההפלה או להגיע את התינוק, מה קורה מהפעם הראשון את התהליך בעצם. כן. אישה, יכול להיות שאותה אישה מתקשרת, או ששכן או שכנה, או קרוב משפחה יוצר קשר. אנחנו יוצרים קשר עם אותה אישה, מחברים אותה למתנדבת, משתדלים שזה יהיה מאותו אזור שלה, שיהיה לה קצת יותר קל. מקבלים טלפון מכל מיני מקומות. כן. מעבירים אלינו את הפרטים, אנחנו יוצרים קשר עם אותה אישה, משתדלים להעביר את זה למתנדבת כדי שזה יהיה מאותו אזור שלה, על מנת שיוכלו להיפגש, יוכלו ליצור קשר, שזה יהיה קצת יותר משהו קרוב, שיהיה גם נוח לשתיהן. מלווים אותה במהלך ההיריון, מייעצים לה, נמצאים שם בשבילה, יוצרים את הקשר טלפוני, ונפגשים כמו שאמרתי. אחרי הלידה, כשהיא מודיעה לנו על הלידה. לפני הלידה, כן. יש מי שמטלפים, שקוראים עד שזה כמה חודשים, כל הזמן. זה יכול להיות מאז שהיא מגלה רק שהיא בהיריון, או שאפילו רק מאחר לה המחזור, ואפילו לא יודעת שהיא בהיריון והם מתקשרים אלינו כבר. כן. זה יכול להיות 9 חודשים, כן? כן, זה יכול להיות 9 חודשים ו8 חודשים. מה קורה באיזה, כי ב8 חודשים, אני מקווה שבאנשים, זה כן, לא, כן, לא, כן, לא. מישהו בא ואומר, את לא יכולה לקבל. זה היום בבוקר לקום ולבכות ולהגיד אני עושה הפלה, ובערב להירגע, ויום למחרת עוד הפעם להתעצבן או מריבה, או פתאום להחליט שלא רוצים, כן? זה הרבה תהפוכות, וזה הרבה קשיים בדרך, זה לא פשוט. בשביל זה המתנדבות שלנו באמת הן מתנדבות מאוד ותיקות, שנמצאות בשטח, שמלוות אותם, שמייעצות, מתקשרות, שולחות אס-אמסים, מעודדות, סמיילים, כל מיני דברים כאלה. את המתנדבות קוראים להם, או מחכים, או זוכים בקשר כל הזמן, איך עובד מתנדב? איך המתנדבת עובדת? המתנדבות קודם כל נמצאות מהבית, הן עושות את זה בהתנדבות לחלוטין, 100% התנדבות, אנחנו מעבירים להם את כל הפרטים, הם יוצרים קשר, ברגע שהעברנו את הפרטים, הם יוצרות קשר עם אותה אישה, ובעצם מדברות איתה, מעודדות אותה, וכמובן מלוות אותה, וכל מה שצריך. וככה זה בעצם 9 חודשים. עכשיו יש נשים שהן יותר זקוקות, יותר לחום ואהבה, ויותר לעטוף אותם, ויותר שיהיו שם בשבילם, ויש נשים שגם כל כמה ימים לדבר זה בסדר, זה מאוד תלוי. מדברים גם כן עם המשפחות של האנשים, או לא, כי יש כמה משפחות שאמרו, איך אתה עושה את זה, לא יכולים, נכון. צריכים לדבר עם המשפחות. הרבה פעמים יש מתנדבות שכמובן הכל בהסכמה, זה לא משהו שאתה עושה אם אתה רוצה, כי בא לך לעשות. הכל נעשה בשיתוף פעולה מול הבחורה, או לחילופים מול האישה, אם זה עם הבעל, אם זה עם ההורים, אם זה עם המשפחה, יכול להיות שיש גם כן את הבעל, כן? מה זה יכול להיות? בטח שיש. לא, יש הרבה שעזרים לבד, את האנשים. נכון, אבל יש גם הרבה פעמים שהבעל לוחץ שתעשה הפלה, אז גם חייב לדבר איתו, בטח. ולמה הבעל רוצה שתעשה הפלה? למה? כן, בעלים הגיעו לעולם והם לחוצים כלכלית, הבעלים זה הכי לחוצים. נשים מתקשרות, תדברי עם בעלי, רק תבטיחי לו שיהיה לו סיוע ושהוא יכול להיות רגוע. כן, גבר צריך כל יום להזכיר לו שיהיה בסדר. שיהיה בסדר. כי אישה קצת יותר רגועה מאשר גבר. כן, מצוין. לא חשבתי על זה, חשבתי, כל פעם חושבים על אישה שזה לבד ורוצה... אם היא לבד, ברור שיש, אז יש ככה, זה או שזה הלחץ מהחבר שהוא לא רוצה אחריות, או שהיא לחצת כלכלית, כן, נכון, היא לבד, אפשר להבין. ילד לא זה רק אישה, צריכים בן בבת. ואם זה אישה שהיא נשואה, אז כן, יש לחץ משפחתי שמשפחה הרבה פעמים מתערבת, ויש את הלחץ של הבעל, יש הרבה דברים, זה לא גורם אחד, זה כמה גורמים ביחד שמתחלקים. ומה קורה אחרי 9 חודשים, 8 חודשים, צריכים ללכת? אז אם מתקשרים אלינו ומודיעים לנו שהיא ילדה, אנחנו מתקשרים אליה ואומרים לה המון מזל טוב, שולחים לה את חלק מהדברים, שולחים לה כבר את הציוד לבית שלי. איזה דברים כבר אמרנו, אבל... אז יש לנו את האמבטיה שאנחנו נותנים, ויש לנו גם את הציוד שאנחנו מביאים, שזה בעצם ערכה, עם סמיכה, עם ביגוד, עם מוצץ, מסרק לשיער, הכל ממש דברים חדשים, מאלף ועד תף. ואחר כך יש לנו גם כן את המיטה, את העגלה, ובעצם יש לנו 2 של טיטולים ומגבונים, יש גם כן מטרנה, שזה סיוע מאוד נכבד, שאחת לחודש היא מקבלת חבילה לבית, וזה העזרה שלנו בעצם. ואחרי כמה זמן, מקבלים את זה, אבל
אתם רואים, יש לכם כמה זמן איתם? בטח, יש לנו במחשב הכל בצורה מסודרת, הכל מסודר, כמה יוצא, מתי יוצא ואיך יוצא. אני יכולה גם לומר לך שיש לנו גם הרבה משפחות, בין רווקות, בין לא רווקות, שקיבלו פה סיוע, ואפילו המצב הכלכלי שלהם קצת התחיל להשתפר, קצת התחילו לעלות ככה על הגל, התקשרו ואמרו, אנחנו מבקשים שתעצרו את הסיוע, אנחנו קצת במצב קצת יותר טוב, וגם אפילו אנחנו כשנוכל נעזור לכם, ויש לנו גם תרומות של משפחות בודדות שאפילו קצת, ברוך השם, התחילו לעבוד והסתדרו, והם מוכרים לנו טובה והם תורמים לנו היום. קצת אמרת לי שאת הדברים שנותנים לילד, כן, כי זה לתינוק, זה חדשות. הכל חדש, אין דבר כזה. מה קורה? כבר עבר שנה, כבר לא צריכים את המיטה ככה, לא צריכים את זה. הם חוזרים, או זה דברים לא, בשבילה? זה דברים שלהם, אין דבר כזה חוזר, זה נטו של האישה. זה נטו. וגם מה שחשוב לי להדגיש, אנחנו גם לא מביאים דברים משומשים. אין אצלנו יד שתיים. זה הכל חדש, אנחנו קונים את זה מספקים. וזה בשבילהם, למתנה, מה שהיא רוצה לעשות, היא לא צריך לחזור את זה. זה לא צריך לחזור אלינו ולא כלום, זה של האישה עצמה. מצוין. כמה זמן אחרי זה? כי זה, טוב, יש לי כבר את התינוק, יש לי מיטה, יש לי, אבל צריכים אוכל, צריכים לצאת, צריכים להיות בבית, לא יכולים לעבוד את חודש או משהו, איך לעזור להם שידעו שהם לא לבד, שיש, אתם עוזרים אחרי זה נותנים, כבר נתת לה את המיטה, את המטרנה, את זה, עוזרים לה עוד כמה? תראה, קודם כל, מבחינת הסיוע של אפרת, אז זה באמת הסיוע הקיים. יש מסביב, כמובן שאנחנו תמיד משתדלים להפנות לגופים שיכולים אולי לעזור או להדריך אותם מסביב. יש גם כן חברות, הייתה לנו איזו חברה שעזרה לנו ספציפית, לעזור לנשים רווקות, דווקא הדגש על הרווקה, להשתלב בחברה ולצאת ללמוד או לרכוש מקצוע, על מנת להכניס את הילד בעצם למעון. אבל בגדול זה בעצם מה שאנחנו עושים. מה הכי חשוב בשבילך את העבודה של אפרת? מה הכי חשוב לי? כן. תראה, אני רואה מבחינתי שאם אני נותנת מילה חמה למטופלת, אז בשבילי זה המון, כי זה היכולת שאני יכולה לתת. אבל מנגד עצם זה שאני יכולה לדאוג לה, לתת לה היום את המיטה, שזה התפקיד שלי, שאני יכולה לדאוג, לבקש שיתנו לה מיטה, או שיתנו לה עגלה, או שיתנו לה מטרנה או טיטולים, אז זה היכולת שלי, כי יכול להיות המקשרת, או המגשרת בינה לבין העמותה. זה התפקיד נראה לי הכי חשוב, לתווך. ולמה באפרת, אני יודע שאת התחילה לך, אבל למה באפרת ולא בעוד כמה חברות? למה אפרת? כי אפרת היא עוזרת באמת לאישה ששוקלת הפלה על בסיס כלכלי. אני לא חושבת שיש עוד מקום כזה שעוזר. לא שאני לא חושבת, אין מקום שנותן סיוע כמו שאפרת נותנת. תודה רבה.